אורחים בחג החנוכה, מאת סיגל מגן. החתול של הילד דופק בדלת. מי שם? סבתא שואלת. החתול מיילל ומוציא לשון. הבאתי לך את הנר הראשון. הכבשה של הילד דופקת בדלת. מי שם? סבתא שואלת. הכבשה פועה בקול ביישני. הבאתי לך את הנר השני. הסוס של הילד דופק בדלת. מי שם? סבתא שואלת. והסוס צוהל בקול חרישי. הבאתי לך את הנר השלישי. התרנגול של הילד דופק בדלת. מי שם? סבתא שואלת. זה אני, קורא התרנגול בקול מלא חום. את הנר הרביעי הבאתי היום. וביום החמישי, שוב דפיקה בדלת. מי שם? סבתא שואלת. זה דוב נוהם? חמור נוער? או אולי מישהו אחר? זאת אני, הילד משיבה. הבאתי לך אותי ואת החברה הכי טובה. ומי יגיע לבקר את סבתא ביום השישי, השביעי והשמיני? מוזמנים לצייר בכל יום מישהו נחמד, כדי שסבתא לא תישאר בחג לבד.